אני צריכה הפסקה. אני צריכה אוויר. אני מנהלת את המקום הזה 15 שנה, ולא לקחתי יום אחד חופש. יומם וליל סביב השעון, נזכור עוד חודש, עוד חשבון. זה לא קל. ואיך שהוא זה לא מכניס, נשארת רק עם חור בכיס. וחבל. רק חלום אחד חוזר. השיר לא קל למצוא, כלום אותי לא יעצור. הייאוש. על כל השיר אחד פני קופצות שלושים, מה הסיכוי? בגלוש. אז מה עושים? עושים הכל.